תראו מי בא. מי? דני חלודני. ג'ינג' זה לכלוך שלא יורד, דני, זה כמו חלודה. ולא משנה כמה תתקלח ותשים שמפו ועוד סבון, בסוף תמיד תישאר כתום. די מיכאל, זה לא יפה איך שאתה מתנהג. שורום זורום זורומי, שורום זורום זורומי, שורום זורום זורומי, הם שרים, הם שרים, הם שרים. זה פרח, קחי, שכתבתי, בשבילך. אמא אמרה לי, דני, ילדי הוא גיבור ונבון, ילדי לא יבכה אף פעם כפתי כתום. שלום לך, דני דן. נעים לי מאוד, ידידי הקטן. אני לשירותך וקוראים לי טינטן. יש לי ידיד ושמו טינטן, והוא קטן. קטון קטן. תגיד, שמעת אי פעם על פרח החברות? אך הוא ישן במיטתי. פרח החברות הוא פרח מסוג אחר. כל מי שמריח אותו מיד רוצה להיות חבר. אז נורית תהיה חברה שלי לתמיד? טינטן, טינטן, אך הוא ישן. כדי לקטוף את הפרח עליך לעבור 3 מבחנים. הצוגה מדהים, טררררה ריטיטים, דבר אליה! נעים מאוד, טירליטת, קוראים לי דני. דבר חזק, דבר יפה. נעים מאוד, טירליטת, קוראים לי דני. את נראית לי גם אדם ממש נחמדה. זה פרח שכתבתי במיוחד בשבילך. עברת את המבחן! זה היה רק מבחן מספר 1. איש הרוח! אתה בכלל לא מפחיד אותי, אתה יודע? תדע לך שאני לא אזוז מפה גם אם אתה תמשיך לנשוף עליי כל הלילה! טוב! סוף סוף אתה מתחיל לעמוד על שלך. רוח, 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 למה לא תשכב לנוח? יפה מאוד, דני דן. עברת את המבחן. ועכשיו, שיהיה בהצלחה. רק עוד מבחן אחד, והפרח שלך. לא, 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 מה זה המראות האלה? אני שונא מראות, שונא! שונא מראות? או את מה שאתה רואה בהן? את מה שאני רואה בהן. המבחן האחרון, דני, הוא קל ופשוט. אתה חייב ללמוד לאהוב את עצמך כמו שאתה. ילד מקסים. נהדר. לאן הפרח נעלם? דני דן, בבקשה אל תתאכזב. אתה לא צריך שום פרח, הכל נמצא אצלך עמוק בלב. אבל דווקא עכשיו, דני, שיש לך את הכוח, אתה צריך להיות חברותי ולדעת לסלוח. מתבייס ותן לי יד.